את הדשמיה, נדבר מענייני הפרשה, שיהיה לעילוי נשמת אליהו בן יוכבד, לעילוי נשמת רבי יעקב יוסף בן רבי צבי הירש. רוח השם תניחם בגן עדן, שיהיה לרפואת החיילים שנפצעו בפיגוע. עם ישראל יוצא ממצרים, המצרים רוצים אחריהם, רוצים אחריהם במדבר, ואמר פרעה לבני ישראל, ואמר פרעה על בני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. יש מן המקובלים שאמרו סגר עליהם המדבר, אין להם כוח הדיבור, סגר עליהם. עם ישראל שיצאו ממצרים, במקום לעלות לארץ כנען דרך רצועת החוף, שהיו צריכים ללכת לאל עריש ומשם להיכנס, לעבור עזה, אשקלון, אשדוד, בת ים, ראשון לציון, כן, ראשון לציון, בת ים, תל אביב, יפו, הלאה, עד למעלה, ואז יכנסו לארץ ישראל בכל אחד במקום שהוא רוצה. הם מגיעים לכיוון, יוצאים מגושן לכיוון הים, ואז משה עושה איתם פרסה, ומסתובב והולך לקצה של המדבר, המדבר המצרי, הוא מגיע עד לאיתם, שזה בקצה המדבר, שזה הים האדום. פרעה רואה את זה, אומר, השתגעו, התבלבלו, ואז הוא רודף אחריהם. כתוב המדרש, המדרש מביא על הפסוק, על העניין הזה, את הפסוק בשיר השירים, הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נווה. השם יתברך מתאווה לשמוע תפילתם של ישראל. רוצה לשמוע אותם. עם ישראל שחום בנו. הוצאתי אותם ממצרים, בסמכות, אבל הם כבר חושבים שזהו, קיבלו את העצמאות שלהם, גמרו את הסיפור עם בורא עולם. אז בורא עולם מביא אחריהם את המצרים, אבל הוא הביא אותם באיזה צורה, אוי אוי אוי. המדרש הוא רוצה לתאר את המצב של עם ישראל כשהמצרים רוצים אחריהם, הוא מתאר את זה, משל למה הדבר דומה? ליונה, עפה באוויר, מעל היונה קלט אותה נץ או נשר, והוא דואה על היונה עם התפרים שלו ככה באוויר כדי לתפוס אותה, לקרוע אותה לגזרים, והיונה קולטת אותו שהוא בא לתפוס אותה ושאיר את הכוחות, יפה יפה, והיא רואה מולה איזה צוק אדיר, ובתוך הצוק היא רואה חור קטן. היא אומרת, אני אכנס לתוך החור, ואז הנשר לא יכול עליי. והיא נכנסת ככה לתוך החור, נכנסת בפנים, ופתאום היא רואה איזה נחש ממאורת פתנים יוצא לה עם הפה פעור לבלוע אותה. לצאת החור, היא לא יכולה להתקדם, היא לא יכולה. ככה היו נראים עם ישראל, כשפרעה הביא אותם למצב שהם ליד המים. מים, מדבר חיות, כשפים שהוא עשה להם, אין לאן ללכת. ויצעקו בני ישראל אל השם. הקדוש ברוך הוא רצה לשמוע את הצעקה, הצעקה הזו זו הייתה צעקה אדירה, זו הייתה התפילה החזקה ביותר של עם ישראל. אדם לפעמים כשהוא מגיע לצרה ולצוקה, הוא מגלה את כוח התפילה שבתוכו. הוא מגלה את העוצמה של המילים שהוא מסוגל להביע, של הרגשות שהוא מסוגל להוציא מהפה, מכוח הצרה. אל אדוני בצרת לי, קראתי ויענן. בצרה, אדם מוציא מהפה, הוא מבין תובנות חדשות ברגע הצרה, הוא מבין מה זה בדיוק החיים,
הוא מקבל תובנות אדירות, והתפילה שלו מקבלת ממדים שונים לחלוטין מכל מה שהוא הכיר עד היום. אם עד היום הוא התפלל, הוא חשב שהאושר שלו תלוי בכסף, בבית, ברכב, כשהוא מגלה שהחיים תלויים על חוט השערה, כשהוא הולך לאבד אותם, או הוא אחד מקרוביו, רגש התפילה הוא שונה לחלוטין. אבל הפלא הגדול, כשמתבוננים בכל דברי המדרש, זה מדוע השם יתברך אומר למשה רבנו, מה לך כי תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. הלוא אם אתה התאבת לתפילתם של ישראל, תן לנו להמשיך להתפלל. מה זה מה תצעק אליי? זה מה שרצית, ריבונו של עולם. כשאדם נמצא בשיא התפילה שלו, בשיא הדבקות, אי אפשר רק דבקות בשם. אי אפשר רק תפילתי פרקטיקה. אתה מאמין בשם? בוא נראה לאן האמונה שלך מובילה אותך. בוא נראה מה תעשה עם האמונה בשם. השם יילחם לכם ואתם תחרישון. התייצבו וראו את ישועת השם. עם ישראל ברגעים של הצעקה פללו לשם, אבל אחרי זה התחיל לחרסם בליבם חוסר האמונה, יצר הרע הנצחי הזה, הנוראי, שאם אתה לא תטפל בו, הוא אוכל אותך. אדם צריך לדעת שיש השם בקרבנו עם עין, זה בכל רגע, זה יצר הרע של כל רגע ורגע. יש, לא תמיד יש לאדם את מנוחת הבוטח באלוהיו. אדם הולך, יש לו איזה רעיון, עבודה, לפני כן הוא קורא למנצח בנגינות, ענה בכוח, אשר למעלות. באותו רגע אתה בוטח בשם, אחרי הרעיון יש לך את הסטרס, שאולי כן, אולי לא. בביטחון בשם יש את המושג שנקרא מנוחת הבוטח באלוהיו. לבטוח בשם עד בלי די. הכל השם יגמור עליי, אשיר על השם כי גמל עליי, הוא יגמור לכל לטובה. הגומל לחייבים טובות. אין אדם בעולם שמקבל לפי מעשיו, כל אחד מקבל יותר ממעשיו, אז נמצא שכולם חייבים לשם. הגומל לחייבים טובות שגמלה מכל דבר. מנוחת הבוטח בשם זה תכלית הניסיון. וברגעים הללו שעם ישראל דוממים, זה הם מייחלים ומצפים לישועת השם, והם בוטחים במאמר שאמר משה רבנו, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. זה התכלית. והקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שזה לא יהיה רק אמונה, שתקום ותעשה מעשה על פי האמונה. הלא ללכת אחור, מסברה זה מובן, זה בלתי אפשרי. הקדוש ברוך הוא אמר שלא תצטרכו להילחם במצרים, השם יילחם לכם. אז אני לא הולך להילחם. אז מה נותר לי? אם בורא העולם מביא אותי עם עמוד אש עד למקום הזה, להנחות אותם הדרך, ירושו של דבר, זה דבר אבני ישראל וישר. לאן לנסוע? למים. מה זה למים? זה להתאבד. אבל אם הקדוש ברוך הוא הביא פה את עמוד הענן, אז אתה צריך להמשיך לנסוע. גם משה לא הבין מה, איזה נס השם עתיד לעשות. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אני הולך לעשות פה הפתעה. לא אמר לו כלום. דבר אל בני ישראל וישאו. ירד נחשון למים. מרים את המכנסיים קצת. חושב שיקרה פה איזה משהו, ימותו המצרים פתאום. לא, ממשיך עוד. המכנסיים כבר נרטבות. יורד עוד ועוד ועוד ועוד. עד שהמים מגיעים לפה. הושיע אדוני, באו מים עד נפש, תושיע. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נטה ידיך.
אמונה בשם היא צריכה לבוא לידי ביטוי בחיי המעשה של האדם. לא מספיק לדבר על אמונה. יש בן אדם, כל היום פיו בעזרת השם, אם ירצה השם, השם יעזור. כשהוא מגיע, שהשכן שלו רק עשה לו את הבעיה הכי קטנה, והוא ישר נזעק והולך לעורך דין, או שזה, וכבר אין השם, אז זה, נושא, זה לא תיסע שם השם אלוהיך על השווא. בשנת 77, כשהיה המהפך השלטוני במדינת ישראל, ומפ"ם איבדו את כוחם ועלה בגין, אז הרבה אמרו משיח, משיח. אמר, כתב איזה רב, ראיתי מכתב, כתב שלמד זין, מאיזה איש קדוש מאוד בירושלים, שהוא כותב, ומה ששמחים העולם, כי המועמדים שלהם אומרים בעזרת השם, על זה אני אומר, לא תישא שם השם אלוהיך לשווא. לא מספיק להגיד בעזרת השם, אם ירצה השם. בוא נראה אותך חי לפי רצון השם. זה הנקודה. תחיה לפי השם, אל תגיד בעזרת השם. אל תרמה. כתוב במדרש, ראה הים וינוס, הירדן ניסוב לאחור. מה ראה כדי לנוס? ראה מי שנאמר בו וינוס ויצא החוצה. יוסף הצדיק הלך, היה בבית של פוטיפר, היה טקס גדול במצרים בבית פרעה, פוטיפר היה מוזמן עם כל אנשי הבית, היו מוזמנים, תפסה אותו אשת פוטיפר בבגדו. מה זה תפסה אותו? לקחה לו את הבגד ואמרה לו, יש לי הוכחה נגדך שאתה היית פה. יוסף, יוסף הצדיק, הבין באותו רגע שהיא מאיימת עליו, שהיא תשים אותו בבית סוהר. יש לה ראיה נגדו, היא אומרת לו מפורש, ותתפסהו בבגדו. אומרים המפרשים, פחד שיתגבר עליו יצר הרע, הרי הוא יכל לתת לה איזה מכה, גבר מול אישה, זה יותר חזק, ולקחת לה את הבגד ולצאת, ואין לה שום ראיה נגדו. פחד שלא יתגבר עליו יצר הרע, שהיא תתפוס אותו עוד קצת, והוא נס החוצה, הוא ידע כשהוא נס, שהוא הולך לכלא בוודאות, או לחתוך לו את הראש. אבל אין העצה ואין תבונה נגד השם. חייב אדם למסור כל מה שיש לו ולא לעשות עבירה. הוא כנראה ידע שהוא לא יהרגו אותו. גם זה גילוי עריות פה. ואישה נשואה, ואם הוא בן נוח, יש לו איסור ודבק באשתו ולא באשת חברו. וממה נפשך, אם כולם נקראים לפני מתן תורה, אז חוזר הדין של אשת איש לכולם, כי כולם באותו מעמד. הוא היה מוכן למות, ואת זה למדו, ואז קריעת ים סוף בעצם היא באה מכוח הצדיק הזה, שאין אצלו חשבונות, שהתורה אצלו היא לא מס שפתיים, היא לא דיבור כלפי חוץ, היא לא דיבור, היא תורה, תורת חיים, תורה שאני נוהג אותה, אם זה אסור, זה אסור, ואם זה אסור אני בורח, ואם יש בית סוהר, אין מה לעשות. ראה הים וינוס, מה ראה? ארונו של יוסף, שנס. הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה שהדיבורים שאתה מתפלל, שהם יבואו לידי ביטוי במעשים שלך ביום יום. הוא רוצה לראות עד כמה האמונה, שאתה אומר, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, ואז מגיע איזה מתחרה ופותח ענות מולך, ואתה זומם איך להרוס אותו ואיך להפיל אותו. איפה הפותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון שכיוונת עליו התפילה? למה אתה לא אמיתי עם עצמך? לחיות עם האמונה שלך. תחיה עם זה.
אל תדבר אמונה, תחיה אמונה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה לך כי תצעק אליי? זהו, צעקתם, שמעתי. עכשיו תורכם ללכת על פי האמונה. אם אתה יודע שאני מקבל את התפילה, הרי הדרך פשוטה וברורה, דבר בני ישראל וישאו, הרי אתה רואה את עמוד הענן. קדם איתו. עמוד הענן ממשיך, תרד איתו. לא סתם חז"ל אמרו על הזיווג של האדם שהוא קשה כקריעת ים סוף, על הפרנסה של האדם שהוא כקריעת ים סוף. כי בפרנסה יש לאדם את השאלות התמידיות, היומיומיות. אני אצליח, לא אצליח, אני אלך בכנות, אני אלך ביושר, אני צריך להרוויח. היש השם בקרבנו עם עין. ושם האדם צריך, שם נדרשת מהאדם הדרישה לחיות על פי האמונה. לא רק לדבר אמונה, לא רק להיות מבקש אמונה. לא רק להיות מדבר אמונה. לא רק להיות שומר אמונים לשם. לחיות, שכל מי שרואה אותך יודע שאתה חי על פי האמונה בשם. יום שבת קודש, כולם הולכים, הגויים הולכים לעבוד, והיהודי סוגר את החנות. יש לו אמונה בשם. הוא זן, הוא מפרנס לכל, הוא מאחיד את כולם. אין חוכמות. אומר הזוהר הקדוש, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. רבי אבא פתח על הפסוק הזה, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי. הנביא ישעיה אומר, אם תשיב משבת רגליך, תשיב את הרגליים שלך, הרגליים שלך נשארות בבית. אתה משיב אותם, אתה לא מוציא אותם החוצה. עשות חפציך, אתה לא עושה את החפצים, חפצי חול, ביום קודשי. לא רק שאתה לא הולך לעבוד, אתה גם מבזבז הרבה כסף. וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד. אתה מפנק את היום הזה. הגיע השכן אומר, תגיד לי, היהודי הזה, פעם בשבעה ימים, סוגר את החנות. לא רק סוגר, מבזבז, מה שהוא לא מבזבז בכמה ימים, מבזבז בשביל יום אחד. שוגע, הוא יפשוט את הרגל. מבטיח לך, השם יתברך, פרנסה בשפע גדול. אז תתענג על השם, והרכבתיך על במות הארץ, ואכלתיך נחלת יעקב. מה זה נחלת יעקב דווקא? למה לא אמר נחלת אברהם? כי יעקב הוא היחיד באבות שהקדוש ברוך הוא לא הגדיר לו כמה ייתן לו. לאברהם אמר לו, אתה רואה את הארץ הזאת? לך אתננה. יצחק, הארץ של אברהם. יעקב, הוא פרצת. איפה שתפרוט שלך? ימה וקדמה, צפונה, הוא פרצת. תפרוץ, כל מה שתיקח, תתרחב, זה שלך. נחלת יעקב, אומר הנביא ישעיה. אומר לך, תאמין לי הקדוש ברוך הוא, כי פי אדוני דיבר. זה שבועה של השם, אל תדאג. אבל תחיה אמונה. יש תקופות בחוץ לארץ בשנה, שיש מה שנקרא סייל. שכולם מוכרים, מה שלא מוכרים, כל השנה מוכרים בחודשיים. מוכרים, וכולם מגיעים וקונים. מתי הם באים? סופי שבוע. מקבלים משכורות, לא עובדים אנשים. סוף שבוע זה הזמן הכי גדול של קניות. חנות סגורה. אבל אצל השכן שלי יש תור, מסתרך. זה לא הוא מפרנס אותך. זה בורא עולם. מי שנתן את הכסף בעולם, אומר כך, זכאי נינון ישראל, דקוד שבריך, הוא יתראה בעוני, דבקה והוא מכל שאר המין, דעלמה. זכאים עם ישראל שקוד שבריך הוא רוצה אותם, רוצה להידבק בהם יותר מכל שאר העמים שבעולם. הוא מגור, רחימות, הדלהון, מתוך האהבה שהוא אוהב אותם, שיש להם אצלו.
קריב לון לגבי, קרב אותם אליו, ויהב לון אורייטה, נתן להם את התורה, ויהב לון שבת, דאי הוא קדישה מכל שאר יומין, שהוא היום הקדוש מכל שאר הימים, ונייחה מכולה, וחדווה דכולה, הוא יותר נוח מהכל, הוא יום שמח יותר מהכל, ושקיל שבת לקבל אורייטה כולה, שכולה השבת כנגד כל התורה. למה? כל התורה זה מצווה מעשית. המוח שלך לא עובד. אתה לוקח לולב, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שאני אקח את הלולב, אם אתה לא מכוון כוונות הרשש, לא למדת כוונות, אז אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, אמר היה צפון, דרום, מזרח, מערב, מה למד? שבת, אתה יושב בבית, אתה שומר שבת במחשבה, באמונה. חנות שלי סגורה, אין בעיה, אני בוטח בשם. הוא האזן, הוא המפרנס. מה יקרה עם המקררים שיש לי בחנות? אולי יש קצרים ברעננה, עכשיו יורד גשם. לא חושב. אדם יש לו עסקים, חקלאי, יש לו מערכת השקעה, כל אחד ואחד יש לו את הדברים שלו. מתנתק. חי ריבונו של עולם. וקראת לשבת עונג, אינו גד חולה, אינו גד נפשה. וגופה, אינו גד אילאין ותתאין. השם יתברך מתענג בנו, זה הרגע שהחתן מתענג עם הקלה. אומר המעריץ מגדולי רבני תימן, שבת קודש זה החופה. ליל שבת בתפילה זה הקידושין. אתה קידשת את יום השביעי לשמך. ויחולו השמיים, קידשת, נתת את הטבעת. שבת בבוקר, מה זה? ישמח משה, במתנת חלקו, שמחת החופה, הנישואין. שאומרים שבע ברכות. מנחה, אתה אחד, ושמחה אחד, מתייחדים, החתן והכלה. החתן והכלה, הם לא מחכים לחתונה כדי לאכול את המנות שהם הזמינו באולם. המנות שהם הזמינו זה עבור שאר האנשים. שמחת הייחוד ביניהם. חיכיתי כל כך הרבה זמן, סבלתי, כמה מחשבות היו, עכשיו הנה אני בונה איתו את החיים שלי, אני והוא הופכים לאדם אחד. זה השמחה! זה שמחת שבת קודש. אינו גד אילאין ותתאין. הקדוש ברוך הוא מתענג בישראל, וישראל מתענגים בשם, אומרים כל השבוע, לא היה לי זמן, הייתי בשוק, בעסקים, לא הראיתי לבורא עולם כמה אני אוהב אותו, שבת, סוגר את העיניים, כל כולי מתרפק על השם. וקראת לשבת עונג, מה וקראת? תראה לקדוש ברוך הוא עד כמה היום הזה אצלך זה יום גדול, מה אתה עושה? אתה מכין הכל ביום שישי, וקראת לשבת, אתה מחכה לרגע הזה של הייחוד עם בורא עולם, אז אתה מכין, מנקה את הבית, מצחצח ביום שישי, לקראת השכינה שתבוא בשבת, ותאיר את הבית של היהודי. ויזמין לה, כל מה שצריך, כמה דעת אמר, מקרא הקודש, זמינין, כמה דה מזמין ושפיזה לביתה, כמו שאתה מחכה להוריה חשוב. ועל דה, וקראת לשבת עונג, די יזמין לה, כמו שמזמנים אורח, בפתורה מתקנה, שולחן, מלא בלחמים טובים, באוכל טוב, בבית המתקנה, בבית מתוקן, יהודי חייב לסדר גם את החדר שינה שלו, שבת קודש היא לא רק בסלון, מיטה מוצעת, מחליפים את הסדינים, סדרים. גם חדר האמבטיה שלך צריך להיות נקי לכבוד שבת. המלך מגיע ומסתובב בכל הבית. כל מקום שאתה נמצא בו צריך להרגיש שבת קודש. שבת זועקת, מקודשת, קלה. מתקנה כדקיהות במחלה, במשתיה. צריך לתקן במאכל, במשתה.
בבגדים, וקראת לשבת מבעוד יום. מה זה וקראת? אתה תקרא לשבת. לפי ההלכה יש אנשים מגיעים מאחרים בערב שבת. אסור להם להגיד בואי קלה, בואי קלה. למה? זה ביזיון, כבר הקלה נמצאת. מה אתה אומר בואי קלה? הגיעו אחרי שקיעה. שבת נכנסה. מה אתה אומר לה בואי קלה? היא כבר פה. הקלה הגיעה לאולם והיא מחכה לכולם. אז לכן צריך להקדים לקרוא לה, אל תחכה! נגיד, איחרת מנחה? לפני שיר השירים תגיד בואי קלה, בסדר. אבל יש לך מגיע. השקיעה בשעה 5, הוא מגיע בחמש וחצי, מגיע לברכו. אסור לו להגיד מזמור שיר ליום השבת, אסור לו להגיד לך דודי, הוא משקר. זה ככה אתה מקבל את הקלה? הגעת אחרי החופה, אתה אומר, הקלה כבר נמצאת במעמד של החופה, אתה אומר, שלום עלייך, בואי קלה. מה זה בואי קלה? אני כבר פה. אז אומרים לפני כן, צריך לבוא לומר לפני כן. אז אומרים לפני, צריך להגיד, מי עד אחרי מנחה? בואי קלה, בואי קלה, מה זה? זה ביזיון, הקלה. אם בן אדם אומר בלילה, מה זה מזמור שיר ליום השבת? אם לא קיבלת את השבת מבעוד יום, לא קראת על השבת שיבוא. וקראת, אומר הנביא ישעיה, תקרא לו, מה זה תקרא לו? לפני שהוא בא. הקלה מגיעה למטה באולם, אתה יוצא ואומר לה, בואי קלה, אני כבר פה מוכן. אז היא שמחה, חכים לי. אבל היא כבר נכנסה. אם אדם לא אמר את זה, זה בעיה חמורה מאוד. מה זה קבלת שבת? לקבל את השבת לפני שהיא באה. כשהיא כבר נכנסה, מה אתה שייך לקבל אותה? אז אם אמרת לפני כן את הפסוקים, מובן? אז אתה כבר אמרת, עכשיו אתה אומר את זה כי תוספת שירה, בסדר. אבל אם לא אמרת לפני כן, זה לא קבלה. זה לא קבלת שבת. לכן צריך תמיד להקפיד. רואים שמתפללים גבולי, מי עד אחרי מנחה? בואי בשלום, אומרים, לקבל את השבת. אחרת, מה זה? איזה קבלה זה? זה צחוק. וכי בתום יעשו דרכיך, כמה דרוקים נא, כמו שהסברנו. ממצוא חפציך ודבר דבר. בגין דה מילתא. דאי מילה סלקה ואי תרמילה דחול לאלה, מן דמאזמין ושפיזה בה, בא אלי אשתדלה ולא באחרה. בן אדם יש לו אורח. מזמין אורח לבית שלו, מה הוא עושה? אומר לו אורח, בוא תשב על השולחן, יש לי כאן כמה אימיילים במחשב, דברים מעניינים, מסתכל, הוא לא מטפל בו, לא דקה הוא יושב במחשב. הוא אומר, וואה, איזה סרט שרציתי לראות כל הזמן, מגיע עכשיו. מסתכל, האורח נפגע, אז יקום וילך. ככה אתה מקבל אותי? שבת קודש, המלכה מגיעה לבקר אותנו. המלך, השם פה. מה אני עושה? להיות עם המלך שהמלך לא ילך. אני מתעסק בו, לכן התפילה של שבת היא תפילה ארוכה. שמתלוננים, למה התפילה ארוכה? ככה, כי אני צריך להיות עם המלך. המלך הזה, הוא לא בא בשביל לאכול פיצוחים. הוא בא בשביל תורה, מעשים טובים, מצוות, שירי שבת. בני אדם עושים ארוחה כזאת נפלאה בשבת. זה טוב, תענק את השבת, מאכלים. אבל לא רק זה, העיקר זה המילים שיאמרו. תחשבו, קלה יושבת עם בעלה, כן? חתן, אחרי החופה אוכלים ארוחה ביחד, כל האורחים למטה באולם רוקדים, והיא חיכתה, לא ראתה אותו. שבוע לפני החופה. עכשיו, מה היא רוצה? למה היא מחכה בחדר הזה? לשמוע מילים של אהבה, כמה אני אוהב אותך, כמה את העיניים שלי, כמה אנחנו נבנה ביחד. מה הוא אומר לה? מה את אומרת על הכבד הווז הזה, אה? איך ההול? תגיד לי, בשביל זה באתי לכאן? אתה פוסטמה? בשביל זה נכנסנו לחדר פה? בשביל זה באתי! להגיד לי כבד הווז, יגיד לך למסעדה, משלם 300 שקל, אוכלת כבד הווז. זה באתי לכאן! בשביל זה עשית את כל הערב הזה. זה אדם שאוכל בשולחן שבת, ואין לו דברי תורה על השולחן, אין לו שירי שבת. מה הוא אומר לבורא עולם?
תראה איזה אוכל טעים עשתה אשתי הצדקת. בסדר, זה תגיד לה תודה. אשתך היא באמת תהיה מלכה בשבת. אבל תשיר, תגיד דברי תורה. לכן צריך להתעסק במלך, בא לי אשתד לבב ולא באחרה. תחה זה אומר הזוהר. או מילה דנפיק מפומי דברנש, אותה מילה שהיא יוצאת מפיו של האדם, סלקה, ואיתר, איתרותה לאלה, היא לטעם, היא לביש. המילה שהיא יוצאת מהאדם, אם היא טובה, היא הולכת למקום טוב, אם היא רעה, היא חס ושלום מובילה אותו למקום לא טוב. ומאן דעתיו בענוגה בשבתא, אסיר לה להיתר המילה דחול, דה פגים פגימו ביום הקדישה. אותו אדם שמדבר דברי חול, מדבר על הביזנס שלו, מדבר על עסקים, ביום שבת קודש, פגם באהבה עם המלך, זה בדיוק אותו דבר, כמו האדם שאומר לקלה שלו, האוכל של האולם הזה טעים, מה את אומרת על האוכל פה? לא באתי בשביל לשמוע את זה. אדם שמדבר על העסקים שלו בחול, הוא אומר למלך, לקדוש ברוך הוא, בוא תשמע עכשיו את הביזנס שלי, מה לא הקדוש ברוך הוא, כל היום חול הייתי איתך, שמרתי, תגיד לי עכשיו מילים שאתה אוהב אותי, תתחבר איתי, לא באתי בשביל זה. לכן אסור לאדם בשבת, באיסור גמור, לדבר דברי חול, עסקים של יום חול, כסף, ממון, חס ושלום, השם ישמור, מסחר, מה אני עושה, מה אני הולך לקנות, אתה מבזה את בורא עולם שאתה אומר את זה. מאן דעתיו והילולא דמלכא, לא יתחזה למשבק למלכא ויתעסק באחרא. אתה יושב עם המלך בשולחן, אתה קם ואתה הולך לראות איזה סרט, או שאתה הולך לדבר עם אחד מהמשרתים, אתה עם המלך. מה אתה עושה? ובכל יום הבא אלה אחזר עובדה, ולהתערה התערותה ממדי יצטרך. ובשבת אומר הזוהר הקדוש, מה זה העבודה של שבת? מילה דשמיא. דברים של השם, דבר על השמיים, דבר על יראת שמיים. מילה דשמיא, ובקידוש עד יום הבא להתערה ולא במילה אחרה. תחה זה, אומר הזוהר, בוא תראה עכשיו, איך כל זה קשור ליציאת מצרים. אחרה. כד אית קריב פרעה להגח הקרבה בהו בישראל, בהו זימנה. לא באה קודש הבריחו דהיתאון ישראל, התערותה לתת הכלל. דהיתערותה לאלהו. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, פרעה מגיע אחריכם. מה עושים עם ישראל? אומרים, צריך לזרוק ולצעוק מלמטה, כדי לעורר את השכינה מלמעלה. אנחנו יודעים שתמיד צריך התערותה דלתתה, לעורר מלמטה, שהמים נוקבים עולים למעלה, ואז יש התערות הדילאלה, ההתעוררות השממית. אנחנו מתפללים, כשהקדוש ברוך הוא יוריד גשם, התפילה שלנו עולה, והשם מוריד. אז עם ישראל חשבו, צריך עכשיו להעלות את הרצון שלנו שהשם יציל אותנו, וכדי שננצל מהמצרים, אומר להם הקדוש ברוך הוא, לא צריך! ההתערות כבר הגיעה למעלה, מצד מי? מצד האבות שלכם, הסבות שלכם, אברהם יצחק ויעקב, הם כבר צועקים פה בשבילכם, לא צריך. וזכות הדילאון קיים כמה, ולא בא קודש הבריחו די ישראל תעמון לתת הכלל, עד ההוא דכתיב, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, גם בשבת קודש. אתה לא צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא כלום לעורר מלמטה, אפילו על חולה, על פרנסה, אין שאלה צרכים בשבת. לכן גם כשמזכירים חולה בשבת, אומרים, שבת מלזרוק רפואה קרובה לבוא. זה כבר למעלה, הקדוש ברוך הוא נמצא פה, הוא רוצה לתת הכל, אל תדאג. לא צריך. לא מתפללים בשבת על דברים אחרים. רק אהבת השם. בשבת אנחנו, יש לנו רק שבע ברכות בעמידה. שלוש ראשונות, מודים ושלוש אחרונות. ברכה של השבת ושלוש אחרונות. ממודים וזהו. למה? לא צריך. בורא עולם פה. כל התפילה של יום חול אנחנו מעלים, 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 מעלים.
את התפילות, מבקשים, מנסים לעורר, עושים התערות עד אלטטה, כדי שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותנו בפקודת ישועה ורחמים. אבל ביום שבת לא צריך. הקדוש ברוך הוא פה, המלך איתך. הוא בלתת. מה אתה מבקש? כאילו הוא לא נמצא פה. רבי יוסי ורבי יהודה עבור אז לבערכה, היו הולכים בדרך, אמר רבי יוסי לרבי יהודה, ודאי תנינה השם בכל אתר רחמה, ואף על גב דאגך קרבה ואבי דינה, ודינה ברחימותה הוא, ואך רחמינה, תכתיב השם ילחם לכם, ולא איתך זה באהוד דינה רחמה כלל? דאגתיב לא נשאר בהם עד אחד. אומר, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא זה מידת הרחמים, נכון? תמיד הוא מרחם על כל בריאותיו, אנחנו אומרים, הכל בריאותיו ברחמים. המצרים זה בריאות, נכון? איך זה שהקדוש ברוך הוא אומר על המצרים שהם תרעו בים, לא נשאר בהם עד אחד. האמת, המדרש אומר, עד אחד, רק אחד. עד אחד, מי זה אחד פרעה? הוא היחיד שלא טבע בים. כן? כמעט טבע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תודה שאני החזק. אז הוא אמר, מי חמוך באלים השם? הוא לא רוצה להגיד כמוך. חנק אותו הקדוש ברוך הוא עוד צעת, הרגיש שנשמתו עומדת לתת, אמר מי כמוך. לכן אנחנו אומרים, מי כמוך באלים השם, מי כמוך נהדר בקודש. הוא לא רצה להודות ולהלל את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. ככה אבא שלי אמר לנו שהיינו ילדים קטנים, תמיד אני מספר את הסיפור הזה, או, חמוך כמוך, הוא לא רצה להגיד. כן? לכן אומרים כך. אז הוא אומר, תשמעו. המצרים, איפה אז בסדר, הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל, מה עם המצרים? עושה בהם קלה נחרטה? לא משהו בהם כלום? אומר, תדע לך שהמצרים גם זה לא היה מגיע להם, אבל הקדוש ברוך הוא עשה להם קבורה בים. הרי גופה שנמצאת בים, אחרי כמה ימים היא צפה למעלה. הקדוש ברוך הוא לא הציף אותם למעלה. נשארו במצולות, והגופות שלהם לא צפו למעלה. כן? ולבטר הפיקלון ימה וקודש הבריחו באה בעיקריון והתקברו בערה. והים לא רצה אותם, עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו לים את הימין שלו. מה זה יד ימינו? ימינך השם? זה מידת הרחמים. ימין. אבל הם תעשו את זה. אחרי זה זרקו אותם, בני ישראל היו קוברים אותם, אחרי זה התקדמו הלאה. לקחו את ביזת הים וגם קברו אותם. והיה ישראל מצרים מת על שפת הים. עם ישראל לא השאירו אותם מתים ככה. כתוב בתורה. לא תהיה נבלה תלויה על העץ עד הלילה, לא תהיה, כן, לא תולים את המת, למה? כי לילת אלוהים תלוי, לא תלים נבלתו על העץ, כן? עם ישראל קבר אותם, אומר כך, ולכן הוא אומר, תדע לך, שיום שבת זה שיא הרחמים של הקדוש ברוך הוא, זה השיא, והשיא הכי גדול בשבת, זה מנחה של שבת. עת הרצון, ואני תפילתי לך, השם עת רצון, אנחנו אומרים, בפתיחת ההיכל של מנחה. למה? זה רעבה דרעבין, הרצון שברצונות. המלך בא לבקר אותנו. לפני שהמלך יוצא מהבית, חוזר לבית שלו, זה כמו בן אדם, הוא הולך לבקר מישהו, כמה דקות לפני שהוא קם ונפרד, הוא מרעיף עליו עוד אהבה, כי הוא יוצא. עכשיו הוא הולך, אז הוא קם ומחבק אותו, ואז אותו אדם אומר, אתה יכול לתת לי את זה ואת זה? בטח שאני אתן לך את זה ואת זה. בוודאי! אז יש פה את ההתעוררות האהבה החזקה ביותר במנחה. ולכן חשוב מאוד להקפיד על סעודה שלישית ועל מנחה של שבת, מה שאדם יכול להוריד ברכה לעצמו ולכל העולם כולו במנחה, באמירת בריך שמי דמר העלמה, כשפותחים את ההיכל, אין לתאר ואין לשער. איזה עת רצון, פותחים את ההיכל, התורה הקדושה, אנחנו מוציאים את התורה הקדושה, ואנחנו נתחיל לקרוא בה, נעשה גילויי אהבה לשם, אנחנו רוצים לקרוא מה שנקרא שבוע הבא, לא מתאפקי, לא יכול להתאפק. ואם אינו תחבקני, זה התקרבות אדירה לשם. כשאתה פותח את הספר תורה, לכן רבנו הארי אומר שתפילת מנחה תמיד זה דינים. למה? כי מנחה היא לקראת הערב. תיקון תפילתי כתורת לפניך מסת כפיים מנחת ערב, הערב זה חושך.
חושך זה דינים. כשאתה מתחיל את מנחה, אומר רבנו הארי, כבר אתה קובע על ידי התפילה שאתה נכנס לתחום הערב. ולכן, תמיד אצל הספרדים, אלה שנהגו על פי קבלה, אף פעם לא התפללו ביום חול מנחה גדולה בשעה 1 בצהריים, אין דבר כזה. לא היה מעולם בקהילות ספרד מניין של מנחה ב-1 בצהריים, אין דבר כזה. תמיד מנחה היא סמוכה לערבית, לקראת ערב. וגם הערבית מתפללים מבעוד יום, שלא יהיה לילה ממש, שלא יהיה דינים. רבנו הארי אומר, בשאר הכוונות, שלושת התפילות, וגם בפרי עץ חיים זה כתוב, שלושת התפילות צריכות להיות ביום, ולא בלילה ממש. לא להתפלל ערבית בלילה. למה זה דינים? לא רוצים דינים, רוצים שהתפילה שלנו תהיה כולה רחמים. אבל אומר רבנו הארי, בשבת זה הזמן היחיד שכדאי שתתפלל מנחה גדולה. למה? אומר, כי שמה זה עת רצון. זה הזמן של משה רבנו, זה הרעבה דרעבין. זה התקופה שהמלך, לפני שהוא נפרד, הולך, אז תמשוך כמה שיותר את זה, תקדים את תבילת מנחה למקסימום שאתה יכול להקדים. תעשה ב-12:30 בצהריים תבילת מנחה, ואז אתה כל כולך, כל 4 שעות של רעבה דרעבין. ולכן במנחה, על פי הסוד, כדאי בשבת להתפלל מנחה גדולה, ביום חול תמיד מנחה קטנה. שבת מנחה גדולה, יום חול מנחה קטנה. ראינו פה הסיכום של הזוהר הקדוש הזה, זה נפלא, כי השבת, מי שרוצה להרגיש את ההרגשה שהיה לעם ישראל, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, זה בשבת קודש. יש משהו שמציק לך, ואתה לא מדבר עליו, אתה אומר בשבת, אני לא אדבר על משהו שמציק. בשבת יהיה לי רק דיבורי קודש עם השם, רק דיבורי אמונה. זה הפרקטיקה, אתה ממש דומה לעם ישראל שיצאו ממצרים. לא מתעסקים עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא? אל תתעסקו עכשיו בכאב שלכם, אל תתעסקו בפחדים שלכם, אל תתעסקו בעניין של המצרים, תתעסקו רק בי, רק בניסים של השם, רק בניסים, רק באמונה של השם יתברך. זה, אנחנו לוקחים את האמונה שאנחנו מדברים עליה כל השבוע, ואנחנו חיים אותה. הלכה למעשה, חיים את האמונה. השם יהיה בעזרנו, שנחיה חיים מלאים באמונה. והדיבורי אמונה האלה יבואו ויעשו את הפרי, שזה פרי החיים וההתנהגות שלנו. ברוך אדוני לעולם. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען...